רבים טועים לחשוב כי מחלת הפסוריאזיס או ספחת היא רק מחלת עור, אולם פסוריאזיס יכולה להיות תסמין למחלה ראשונית אחרת, או לגרום לתחלואה נלווית. כיום היחס לפסוריאזיס הוא כאל מחלה רב-מערכתית, המשפיעה על מספר מערכות בגוף, כאשר ביטויי העור הם רק תסמין שלה. מדוע? התשובה בסרטון הבא. במשך שנים היה ידוע שפסוריאזיס אינה רק מחלת עור. אנחנו ידענו שעד 30% מהחולים עם פסוריאזיס עורי יכולים ללקות בדלקת מפרקים מיוחדת שנקראת דלקת מפרקים פסוריאטית. במיעוט מהחולים דלקת הפרקים תקדים את המחלה העורית. אבל ברוב החולים קודם מופיעה הפריחה בעור ורק אחר כך בהמשך מופיעה הפגיעה הפרקית. גם ידוע שחולים שיש להם פגיעה בקרקפת ובציפורניים הם יותר מועדים לפתח דלקת מפרקים פסוריאטית. פרט למפרקים יש עוד מחלות שהן נלוות למחלת הפסוריאזיס. ובעצם אנחנו יודעים היום מנתונים סטטיסטיים שחולה עם פסוריאזיס יש לו שכיחות יתר לפתח את התסמונת המטאבולית שמתבטאת ביתר לחץ דם, בהשמנה, ברמה מוגברת של שומני הדם ובסכרת. בנוסף נמצא שחולי פסוריאזיס יש להם שכיחות יתר לפתח מחלות קרדיו-וסקולריות. ולמה הכוונה? להתקף לב, לטרשת של העורקים וכן לסטרוק, כלומר לאירוע מוחי. אנחנו גם יודעים שחולי פסוריאזיס יש להם שכיחות יתר של כבד שומני באופן ניכר יותר מאשר אוכלוסיית ביקורת. וזה קרוב לוודאי קשור גם לרמות השומנים הגבוהות בדם של חלק ניכר מהחולים האלה. מחלה נלווית אחרת, אם כי בשכיחות נמוכה יחסית, זה מחלת הדלקתית של המעיים שנקראת קרונס דיזיז. בנוסף, חולי פסוריאזיס לוקים בעקה נפשית, שקשורה כמובן למידת החומרה בדרך כלל של המחלה, אבל גם יש אלמנטים אינדיבידואליים שלא קשורים לדרגת החומרה של המחלה. יש סטטיסטיקות שמדברות שעד 30% מחולי פסוריאזיס לוקים במידה זו או אחרת של דיכאון, ועד 22% מהם לוקים בחרדה. זה ברור שפסוריאזיס יכול לפגוע ביחסים האינטימיים, ביחסים בתוך העבודה. לכן, כשאנחנו מתייחסים כיום לחולי פסוריאזיס, ובמיוחד לחולי הפסוריאזיס הקשה, אנחנו כרופאי עור, אבל גם רופאי המשפחה, צריכים להתייחס אליו בצורה כוללנית, ולבדוק אותו לא רק באספקטים העוריים שלו, אלא גם האם יש לו מעורבות של המפרקים, האם יש לו תסמונת מטאבולית, האם יש לו אירועים קרדיו-וסקולריים, וכמה המצב הנפשי שלו. ובהתאם אנחנו צריכים לגשת אליו בצורה כוללנית ולטפל בכל המרכיבים הנלווים.